ומדינת ישראל, שהיא תעזור לנו השנה לחגוג את יום העצמאות. בתחילי שערייך, אבוא בם אודה לה. כמו שרשמנו בדף, שגם בתוך סערה גדולה, לנצח, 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 ננגן ונשיר ונודה להשם. אני חושב על זה שלפחות אני, אולי הדור שלפניי לא, אבל אולי אני לא יודע מה זה לקום מחוויה של טבח. אבל פתאום חשבתי שזה היה חוויה מאוד רגילה בכל הדורות, לקום מטבח ולהמשיך להודות. אוי, כמה זה קשה להגיד, אבל זה לא היה דבר מדהים שטבחו בנו ב2000 שנות גלות וגם פה בארץ. בירושלים, בחברון, הגיעו לירדני והכוחות של... אז הם ידעו לעשות את זה, הם הנחילו את זה לנו, תדע שאנחנו עומדים פה. אז שניקח כוח ביום ה-76, ביום ההולדת ה-76, ניקח כוח מכל הדורות של 76 שנים האלו ועוד באלפי שנים שלפניהם. איך גם אחרי חוויות כאלה קשות, כואבות, שמשאירות מאחוריהן רק עפר ופיח, איך אפשר לעמוד מלוא קומתך ולהודות. בעזרת השם, בשם כל ישראל. אנחנו מברכים שהחיינו כמנהג המקום, ומיד מתחילים בעלינו.